פרק ל"א. וככלות כל זאת, יצאו כל ישראל הנמצאים לערי יהודה, וישברו המצבות, ויגדעו האשרים, וינתצו את הבמות ואת המזבחות, מכל יהודה ובנימין ובאפרים ומנשה עד לכלה, וישובו כל בני ישראל, איש לאחוזתו לעריהם. ויעמד חזקיהו את מחלקות הכהנים והלוויים על מחלקותם, איש כפי עבודתו, לכהנים וללוויים, לעולה ולשלמים, לשרת ולהודות ולהלל בשערי מחנות אדוני. ומנת המלך מן רכושו לעולות, לעולות הבוקר והערב, והעולות לשבתות, ולחודשים ולמועדים, ככתוב בתורת אדוני. ויאמר לעם ליושבי ירושלים, לתת מנת הכהנים והלוויים, למען יחזקו בתורת אדוני. וכפרוץ הדבר, הרבו בני ישראל ראשית דגן, תירוש ויצהר ודבש, וכל תבואת שדה, ומעשר הכל לרוב הביאו. ובני ישראל ויהודה, היושבים בערי יהודה, גם הם מעשר בקר וצאן, ומעשר קודשים, המקודשים לאדוני אלוהיהם, הביאו, ויתנו ערמות ערמות. בחודש השלישי, החלו הערמות לסוד, ובחודש השביעי כלו. ויבואו יחזקיהו והשרים, ויראו את הערמות, ויברכו את אדוני ואת עמו ישראל. וידרוש יחזקיהו על הכהנים והלוויים על הערמות, ויאמר אליו עזריהו הכהן הראש לבית צדוק, ויאמר מהחל התרומה לוי בית אדוני, אכול ושבע והותר עד לרוב, כי אדוני ברך את עמו והנותר את ההמון הזה. ויאמר יחזקיהו להכין לשכות בבית אדוני, ויכינו. ויביאו את התרומה והמעשר והקודשים באמונה, ועליהם נגיד קנניהו הלוי ושמעי אחיהו משנה. וחיאל ועזזיהו ונחת ועשאל וירימות ויוזבד ואליאל וישמחיהו ומחת ובניהו פקידים מיד קנניהו ושמעי אחיו במפקד יחזקיהו המלך ועזריהו נגיד בית האלוהים. וקורא ונמנה הלוי השוער למזרחה על נדבות האלוהים לתת תרומת אדוני וקודשי הקודשים. ועל ידו עדן ומנימין וישוע ושמעיהו אמריהו ושכניהו בערי הכהנים באמונה לתת לאחיהם במחלקות כגדול כקטן. מלבד התייחסם לזכרים מבין 3 שנים ולמעלה לכל הבא לבית אדוני לדבר יום ביומו לעבודתם במשמרותם כמחלקותיהם. ואת התייחס הכהנים לבית אבותיהם והלוויים מבין 20 שנה ולמעלה במשמרותיהם במחלקותיהם. ולהתייחס בכל טפם נשיהם ובניהם ובנותיהם לכל קהל, כי באמונתם יתקדשו קודש. ולבני אהרון הכהנים בשדה מגרש עריהם בכל עיר ועיר, אנשים אשר נקבו בשמות, לתת מנות לכל זכר בכהנים ולכל התייחס בלוויים. ויעש כזאת יחזקיהו בכל יהודה, ויעש הטוב והישר והאמת לפני אדוני אלוהיו. ובכל מעשה אשר החל בעבודת בית האלוהים ובתורה ובמצווה לדרוש לאלוהיו בכל לבבו עשה והצליח.